היום, ה-22 לרביעי, חל יום כדור הארץ, יום אל-קורה אל-ארדיה. ולכבוד היום החשוב הזה, בחרנו ללמד אתכם במדרסה כמה מונחים או מילים שקשורים לסביבה. היום נתמקד בתעשייה השנייה הכי מזהמת בעולם, סנעת אל-מודה אל-סריע. סנעת יעני התעשייה, מודה זה אופנה, אל-סריע המהירה, כלומר תעשיית האופנה המהירה. מה זה בעצם אופנה מהירה? זה כל התופעה של להזמין בגדים מחול, כמו למשל משיעין או מחברות אחרות. אז למה בעצם להזמין בגדים מחול זה מזהם? התעשייה הזאת משתמשים בהרבה מאוד תחליף, אריזות, לכל מוצר, שבתוך זמן קצר הופכות לנופיות, יעני פסולת. למה פסולת זה רע לעולם שלנו? כי היא נזרקת למזבלות ומרעילה גם את האדמה וגם את המים. למה עוד? כי פסולת פולטת משהו שנקרא גזת אל-אחתבאס אל-חרארי, יעני גזי חממה, שגורמים לארתיפע חררת אל-קורה אל-ארדיה, שגורמים לעלייה בטמפרטורות של כדור הארץ, מה שמוביל לתغير אל-מונח, יעני שינוי מזג האוויר. הבגדים האלה בכל מקרה לא כל כך איכותיים ולא נשארים איתנו לנצח, ולכן אנחנו נמצא את עצמנו קונים עוד ועוד בגדים כל הזמן, מה שמזהם עוד יותר את הסביבה. ידעתם שכדי לייצר חולצה אחת משתמשים ב-2600 ליטר מים, יעני 2600 ליטרים של מים. זה כמו 1700 בקבוקים כאלה לחולצה אחת. ואם כל הנתונים האלה לא מספיקים, יש כמובן את כל הזיהום מהנקל, השינוע של הסחורה. ההובלה של כל המוצרים האלה, בטיירות, סיירות, מטורות, יעני מטוסים, מכוניות, אופנועים, שמתופעלים כדי להביא עד אליכם את הבגדים האלה, שמזהמים בכמויות מטורפות את האוויר. טוב, אז מה אפשר לעשות? חייבים להתלבש, אבל לא חייבים להזמין מחול, נכון? אפשר לרכוש למשל במתאג'ר מחליה, יעני בחנויות מקומיות, או פשוט להעדיף בגדים איכותיים שישארו אתכם לזמן ארוך. אפשר כמובן גם לקנות מיד שנייה, זה הפתרון האהוב עליי ותמיד יש שם מציאות מגניבות.